down, shake. אוקיי, אז מה כל אנשים, כאן מוטי גיימינג, ואנחנו בעוד הפרק השני של פאקשנס. אז כן, אני עכשיו בבית החדש שלי, כי בבית הקודם פרצו, וכאילו פשוט חזרתי הביתה וראיתי שלקחו לנו משם הכל, וכל הבית היה שבור והרוס, כן. אז עכשיו בנינו עוד בית חדש, אוקיי, אז כן, בנינו בית חדש, אני ועוד כמה חברים. אני אציג לכם את הבית שוב פעם, וכן, בינתיים אין לי שום פאקינג חרב ואני צריך חרב, אז אני אבנה. what the fuck, למה אני בקרפטינג? אוקיי, אז היה לי בינתיים חרב, אני צריך לבנות כי מתתי ונאבד לי כמעט כל הדברים, זה מה שהצלחתי להוציא. יש לי איירון, איפה, אוקיי, לא בטוח שיש לי איירון. אז כנראה שאין לי איירון ואני, כן, יש לי איירון. אוקיי, אז יש לי קול, כן. יש לי טיפה קול. נשים את הכל, נחזיר את זה. אז כן, אני אבשל שתי האיירון האלה, ואני אבנה איירון סורד עד שיהיה לי משהו יותר טוב. אוקיי, אז צריך להכין נגע בלוקס. אוקיי, מעולה. אוקיי, אז אני אשפץ פה קצת את החדר. זה לא החדר שלי, כן, זה פשוט החדר שאני שם פה את הצ'סטים, שזה הום צ'סט, צ'סט רום, מה שלא אומרים את החרא הזה. בכל מקרה, נסדר אותו, נסדר ככה. זה לא טוב. זה בכלל לא טוב. דבר ראשון נשבור את זה ואת זה. אפשר פשוט לשים את החרטה הזה פה, או שלא. שנייה רק. אוקיי, יצאתי מטומטם, אני חייב להגיד. אוקיי, קובלסטון מה? what the fuck? מאיפה זה בא לי? אוקיי, עכשיו זה מעולה. אני פשוט טיפש לגמרי. אוקיי, חייב להגיד. הרסתי פה הכל. פאקינג הכל, הרסתי פה הכל. טוב, אז שנייה רק, אני אשים את זה פה. ואחזיר את זה איך שזה היה. שזה היה ככה בערך. אוקיי, אז אני אמשיך לשפץ את החדר. ואני אשים פה עוד מעט. אוקיי, נגמר לי כבר כל הבלוקים בלי... לא. בואו ניקח גם את אלה. נשפץ אותו קצת, נעשה אותו יותר מודרני, אפשר להגיד. ככה. מעולה. נשים. כן, תכלס פה לא צריך, אני פשוט אשים פה ככה, כי אני לא ממש צריך פה, וכן, שנייה רק. אוקיי, אני פשוט אשבור פה הכל. מעולה, ונשים את זה ככה. אוקיי, אני אחזיר פה הכל. אוקיי, זה מה שהיה לי, ונשים את הטורץ' פה. אוקיי, די תקוע. אז מה שאני צריך לעשות עכשיו זה שיט, נראה לי שאני די נדפקתי, כי אני צריך... לא, או שלא, אני יודע מה לעשות עם זה. אוקיי,
פשוט נלך וניכנס לפה גם לא אין אני חושב. אוקיי, יש לו, ניקח לו אחד לרגע, אני אחזיר לו, אל תדאגו, לא כזה חרא, וזבנו, זהו זה, נשים אחד, ורגע, משהו פה נראה לי די חשוד. אוקיי, איזה מניאק הוא, הצפיז לקח ל-The Gamer Zone שזה גל, את הדיימונדס. אוקיי, למה שמתי את זה פה? אין לי מושג. זה צריך להיות בכלל ככה. אוקיי, פשוט נשמור את זה. לא כבר. פלוס עמק עם זה. אוקיי, עכשיו אפשר. מה זה פה? וואו, זה כזה מפגר. לא, פשוט, כן, זה היה טעות שלי. צריך להשאיר את זה ככה. אוקיי, עכשיו אפשר סוף סוף לשים את המים פעם אחת ככה, ופעם אחת ניקח את זה עוד פעם, וניקח את עוד פעם, ונסגור את המערת מיינינג. אוקיי. ונשים עוד אחד. צריך לשבור את זה לרגע. או שלא, אני לא צריך לשבור את זה לרגע. וואו, די נדפקתי, אני פשוט לא יודע איך עשיתי את זה עוד מקודם. What the fuck? אומייגאד. וואו, אני כל כך טיפש. אני לא זוכר בדיוק איך עשיתי את זה מקודם עוד. לא יהיה. שיט, זה לא טוב. אוקיי, זה בכלל לא טוב. אוקיי, אני די נדפקתי פה. אני כל כך טיפש. כמה טיפש אני יכול להיות. איך עשיתי את זה פאקינג מקודם? כן, ככה, בדיוק. יופי, כמה נוב אני יכול להיות. ניקח עוד פעם קצת מזה, ונשים פה. ויופי, זה לא עובד. יופי, זה לא עובד. זה לא עובד. פאקינג ככה. הללויה. עכשיו זה יעבוד. אוקיי, עכשיו זה עובד מעולה. אוקיי, אז אחרי שעות של נוביות הצלחתי להסתדר על זה. מה זה טיפש? סבבה, אז כן. פשוט, אם אתם רוצים לעלות, פשוט בום. אוקיי, עכשיו הבנתי למה. פשוט ככה, ובום. אז כן, זה בכלל הג'סטרום שלי, שלקח לי חצי שעה פשוט לסדר אותו, וזה בטח שיביא אתכם להעלה. בואו ניקח את זה, ונסדר את זה בדיוק ככה. אוקיי, אז אחרי שעות של נוביות, כאן זה השער לנדר, הבית של דניס, הבית של גל, חדר יותר נכון, וגם זה חדר, החדר המכוער שלי, והחדר של ארטיום, כן. אוקיי, אז בעצם ככה זה נראה, הבית ככה הוא נראה באמת. ועכשיו אני הולך לשים פה קצת רצוף, ואם לא יספיק לי אני פשוט אלך לנדר ויקח. אוקיי, מעולה. עוד קצת פה. אוי. ונשים ושכחתי להכין את זה פשוט. אוקיי,
אז כן חברים, בקשר יותר נכון לסדרת הקומפטיטיב שלנו, אני בעצם לא יכול להמשיך אותה עד, כאילו, זה כן, אני כן יכול להמשיך אותה בעצם, אבל אני אמשיך אותה יותר מאוחר, בגלל שפשוט קיבלתי בן לשבוע, לצערי הרב. אז אני אמשיך אותה בערך עוד שבוע, וגם אני עוד מעט מקבל מחשב חדש, שפשוט אני רוצה, כאילו, אתם יודעים, אני לא יודע למה, ופשוט הרמזתי על המחשב שלי יותר מדי, אז עכשיו אני פשוט כמעט ולא יכול לצלם לסיסגו, כי יש לי הרבה שם FPS דרופס, לצערי הרב. הרמזתי עליו הרבה, ממש הרבה, אז כן, מצטער על זה שהרסתי את המחשב המפגר שלי. אז כן, אני פשוט לא יכול לצלם, כי יש לי הרבה FPS דרופס, אז עוד בערך שבוע-שבועיים אני אקבל את המחשב החדש שלי. אז המחשב שהולך להיות לי זה מחשב בתקציב של 1,000 שקל, אני לא יכול יותר לצערי. אז כן, זה יד רביעית, 1,000 שקל זה התקציב. אז אוקיי, אז כן, זה הולך להיות מחשב ממש טוב בשווי 1,000 שקל. סתם, זה לא הולך להיות בכלל 1,000 שקל. הולך להיות לי מחשב ממש טוב. הולך להיות לי כמו של אח שלי, ולאח שלי יש מחשב ממש מעולה. יש לו כרטיס מסך 780 GTX ואינטל קור i7, כאילו המעבד i7, ואני לא זוכרת את כל התפריט, אבל בעצם הולך להיות לי מחשב ממש נחמד. אבל הציוד ההיקפי, כאילו שזה עכבר, מקלדת עכבר, מקלדת, אוזניות וכל השטויות, זה כבר יש לי ציוד ממש מעולה. אז כן, יש לי ציוד ממש טוב, אבל המחשב פחות. כן, כפי שרובכם יודעים, עשיתי אנבוקסינג על הרייזר קאקן 7.1 שלי, ועשיתי גם, לא עשיתי על זה אנבוקסינג בעצם, על העכבר רייזר טייפן. כן, עכבר ממש מעולה, אני מרוצה ממנו, ממש כיף להחזיק אותו, הוא נוח בצורה ממש טובה. אני חושב אני לא בדיוק יודעת כמה DPI זה יכול להגיע, אבל אני משחק על DPI מאוד נוח בשבילי, אני לא בדיוק זוכר, אבל כן. והמקלדת שלי, כפי שאתם יודעים, רייזר בלק ווידו אולטימייט 2013, כן, ממש נחמדה, אבל קצת מאפנה, כאילו, ממש גרועה, פשוט מקלדת חר, כאילו. סתם, כן, היא מקלדת ממש טובה, אבל היא קצת מרעישה, כפי שאתם יכולים לשמוע. היא ממש מרעישה, לצערי הרב, אבל כן, אי אפשר לעשות משהו בנוגע לזה, אבל אני אקבל גם מיקרופון חדש, שאני אזמין אותו מאיביי, מיקרופון ממש טוב. כן, זה מיקרופון ממש טוב, באמת, זה ממש כאילו, זה די יקר, אם אתם יודעים מה זה המיקרופון הזה. אני חושב שאני הולך להזמין AT 2020, למרות שזה יקר וכל השטויות האלה, או שבלו סנובול, אני עדיין לא יודע, או שבאמת בלו יטי, אני כבר אבדוק. אבל בכל מקרה, זה בעצם קצת עדכונים. אוקיי, אז נאסוף עוד טיפ הקוורץ. עכשיו את השחרה הזה. אוקיי, אז פעם הבאה אני מבטיח לכם שאני הולך לצלם את הפאקשנס עם חברים ולא לבד כמו כל פעם. יותר נכון כמו שתי פעמים האלה, שזה עכשיו פעם שעברה. אני אצלם עם כל החברים משתתפים כאילו בעצם בפאקשנס, וכן, יש לי איזה סאב שרצה להשתתף איתי בפאקשנס והוא השתתף איתי. אני אוסיף אותו לפאקשנס מחר, אני פשוט, כאילו, אני לא מנהל, אני פשוט אגיד לחבר, דניס, שיוסיף אותו. אוקיי, אז עכשיו אני פשוט אחזור הביתה, לא, קיצר, סלש סתם, אני עכשיו נעשה ברצני, HOMI 2, איפה אנטר?
זהו. סתם צורק, אני יכול לכתוב הרבה יותר נחמד. תפק לזה הרעש הקריפי הזה. אוקיי, ככה כותבים הום נורמלי, הום 2. כן, אז אני שוב אזוז. ואני אשבור את השיט הזה כדי שלא יפרצו לנו לבית, ואז כולם יאשים אותי כמו זזונות. לשבור. ביץ'. אוקיי, שברתי את זה. נחמד מאוד. אוקיי, אז חברים, אני אשים עוד קצת קרט ונשבור. אז כן חברים, הפרק הזה היה די משעמם ולא עשיתי בו ממש הרבה דברים. פשוט אני פשוט עדיין לא יכול לצלם שום דבר אחר חוץ ממיינקראפט לצערי הרב, אבל בהמשך אני מבטיח שאני הולך לצלם על הרבה יותר דברים. אז כן, סיימתי לעשות את החדר שלי. אוקיי, אז כן, ככה הוא יראה, כאן, ככה החדר שלי יראה כל הזמן. חוץ מזה, אני אשבור את זה. מעולה. אז כן, ואני אשים... אוקיי, אני פשוט אשאר את זה. אוי. אוקיי, אז כן, מקווה מאוד שנהנתם מהפרק הקצר הזה, אני חושב. אבל בכל מקרה, פעם הבאה אני מבטיח שאני הולך לצלם חברים ואני לא אצלם לבד. אבל מקווה מאוד שנהנתם מהפרק הזה. היה פרק קצר ולא ממש עשיתי בו הרבה דברים, אז אני די בטוח שזה קצת שיאמם אתכם. אז כן, כאן היה מולטי גיימינג. נתראה בפעם הבאה ויאללה ביי.